שלום יוטיוב, כאן MC אקיראל. היום אני אראה לכם אקספלויט קטן, לא זה לא אקספלויט, זה באג גליץ' כזה, בגון של פושן גליץ'. Don't use it, you know what, טוב, אני קורא לבאג הזה פושן באג. המצרכים שתצטרכו שתי צ'סטים, שלט אחד, בקבוקים ריקים שאין בהם מים, מה עוד? בשרת שבו צ'סט שופ, עוד שחקן או חבר שאתם סומכים עליו שהביא לכם אחרי זה את הבקבוקים. אוקיי, איך זה הולך? אתם שמים בתוך הבקבוקים, אני אקח לי גלאס פה בוטל, אתם ממלאים, השתמשו בפסט פלייס, לפי דעתי זה הכי טוב. אז מהר זה, אחרי זה אתם לא תוכלו לשים את האייטמים בצ'סט שאתם בפסט פלייס, אז תורידו. עכשיו אתם תשימו דאבל צ'סט, תוסיפו פה עוד צ'סט ככה, שאתם עושים דאבל צ'סט, אתם ממלאים את כל הצ'סט, את כולו, אני מזכיר עוד פעם, כולו. אתם עושים פשוט צ'סט שופ, כמו זה, פורטיון, ככה. אחרי זה אתם ממלאים את הכל, כמו שאמרתי, ואז אתם קונים, אתם תקבלו 54 בקבוקים. אני אעשה אדמין שופ, רגע, שתראו. באג ממש נחמד וחמוד כזה. אפשר לעזור לכם לאנצ'ל, אוקיי. גיים עד 0. סלש קליר. אני לא זוכר. זה בקיצר אביא לכם, נראה לי בגלל שאני אור. אני צריך לקחת את הכל. סלש קליר. אני אקח את הכל. כי יש כבר בקבוקים ואני משתמש גם באדמין שופ, אז כי... עכשיו בעצם אני יכול לקנות ולקבל את זה. פושן, שמים בקבוקים ושמים מים. עכשיו אתם תקבלו 64 פושן. מה שאתם בעצם עושים, ניקח את הברואינג סטנדרט, שאתם מכינים 3 קאבלסטון ובלייז רוד אחד, נגיד ועלו את ה-64 בקבוקים. בקיצר אתם לוקחים את זה, אני לא רוצה את זה, אתם רואים, אתם לא יכולים לקחת בסטאק כי יהיה לכם סטאק, אז אתם באים, שים קליק, לוחצים שיפט ואתם שמים שיפט ואתם שמים את הבקבוקים, ואז בעצם אתם יכולים לשים נדרווארד ואז לקבל מאותו דבר 54 במקום 1, וזה חוסך לכם במצרכים, זה עושה לכם את זה בסטאק, זה ממש עוזר לפי דעתי. בגון נחמד כזה. בקרוב אני הולך לפתוח שרת, אולי לי לפרסם, כן? תביאו לי שרתים בדיסקריפשן, נשחק ביחד, אני אעשה קצת צ'יטים, דברים כאלה חמודים. טוב, זה הפרק שלי להיום. חג חנוכה שמח, חבר'ה.